על הדברים. אנחנו מקווים לשמוע עוד על הרבה מערות וחידושים בחקר המערות ומעוניינים להמשיך את, ה... את ההתעניינות ולהיות שותפים לה, אני מקווה, גם בסקר החדש במדבר יהודה וגם בדברים דומים אחרים. אז שוב תודה. הדובר האחרון ביום העיון הוא דוקטור שיבי דרורי רכז מחקרי חקלאות ויין במו"פ מזרח ונושא ההרצאה שלו זיהוי זני הגפן ששימשו בעת העתיקה תוך שימוש בממצאים ארכיאולוגיים מהספר ומהמדבר אנחנו בבית ספר שדה כפר עציון עסקנו בעבר וצריך לומר ככה מי שאני שמעתי ממנו את הדברים בפעם הראשונה יוחנן בן יעקב אבל אני יודע שהיו שותפים נוספים עסקנו הרבה בחקר תרבות היין של ארץ יהודה ותחת העץ הרענן הזה, תחת הגפן, יש באמת עולם עצום של ידע שניתן ללמוד ממנו מכל מיני כיוונים, אבל זה שהצלחנו להגיע אל המדבר ומתוך המדבר ללמוד על הגפן, זה באמת הצלחה. אני בטוח שנלמד דברים חדשים גם בהרצאה הזו. בבקשה שיבי. אז כשהחבר'ה כאן הזמינו אותי, ותודה רבה למארגנים, אמרו לי שעיקר הדגש כאן זה <coughs> בעצם על מדבר יהודה. אמרתי להם, תראו, לא מצאנו גפנים במדבר יהודה יותר מדי, באופן טבעי. עוד לא. אבל ככה, ככל שחשבתי על זה יותר, הגעתי למסקנה שהמקורות המדבריים, שתכף אני אסביר לכם, הם למעשה... אולי התקווה הכי גדולה שלנו אה, לזיהוי החומרים, אה, ואנחנו אה, בהחלט רואים בזה חשיבות גדולה מאוד, אז טעיתי אה, בחשיבה הראשונית. הפרויקט הזה מתנהל כבר אה, שבע שנים. אה, התחלנו אותו מתוך איזושהי, באמת, אה, מקרה מעניין. אני מצאתי איזושהי גפן, אה, לי גם יש יקב, חוץ מזה שאני חוקר אה, במופ, אה, במו"פ מזרח ובאוניברסיטת אריאל, יש לי גם יקב, וליד אה, היקב שלי מצאנו איזושהי גפן. וראינו עליה אשכולות ענבים שאנחנו לא מכירים, לא, לא מוכרים לנו, ו, וליד אותה גפן, יש שם מספר גפנים, יש שם גם גת מאוד מאוד עתיקה, וזה ככה התחיל להניע לי גלגלי מחשבה של לאיפה בעצם נעלמו זני הגפן העתיקים של ארץ ישראל, מה קרה פה? זה, זה למעשה, אפשר לומר, במידה רבה, הנוף, עם תקופת המקרא. כמו שאתם רואים, הגבר... הגברים חוגגים ורוקדים והבנות עובדות, אבל חוץ מזה יש פה גם בהחלט מראה מאוד מאוד אופייני של קרם, שומרה, גת חצובה בתוך היקב, כמו שאנחנו מכירים גם ממשל הכרם, והמדרגות היו כולן מכוסות בגפנים, כל הגתות היו פעילות, זה היה חלק מאוד מאוד משמעותי. בדיאטה, רק שתבינו ש-20 אחוז מהדיאטה של יהודי קדום הייתה מגפן ותוצריה, יין, צימוקים וכדומה. לאיפה כל זה בעצם נעלם? מה קרה לתעשיית היין העתיקה? אז באמת תהפוכות הגפן בארץ ישראל מתחילות במאה השביעית לספירה. אנחנו בעצם, ברגע שהמוסלמים נכנסים עם האיסור לשתות יין, בעצם מתחילה איזושהי דגרדציה של תעשיית היין. בשלב ראשון זה מאוד מאוד מתון, ועוד יש שתיית יין תוך כדי השלטון המוסלמי, אבל במאה ה-13 לספירה, בעיקר בתקופות האלה בין המאה ה-13 למאה ה-15, יש לנו את הממלוכים, והם כבר, כמו שאומרים, הדעש של פעם. והם לא מסתפקים ברק האיסור הכללי על שתיית יין, אלא באמת מחריבים את התעשייה. זאת אומרת, אוסרים ממש בפועל על גידול גפן ליין, אוסרים על ייצור גפן, משאירים את האפשרות הזו רק לנוצרים ולמעט ול... היהודים שהיו בארץ תחת מיסים מאוד מאוד כבדים. זה כפי הנראה הגורם המרכזי לדעיכה של תעשיית היין. אחרי זה העותמנים אה, לא עזרו יותר מדי, הם בעיקר אה, לא עשו, זאת אומרת, הם בעיקר מדברו את הארץ, בעיקר אה, המשיכו את החורבן הכללי. יש גם איזשהו מזיק שנקרא פילוקסרה, שמגיע אה, מאירופה לארץ ישראל, הוא למעשה הגיע מאמריקה לאירופה, החריב את כל תעשיית הגפן באירופה, סוף המאה ה-19, אה, ומגיע גם לארץ ישראל, ומשמיד באופן מאוד מאוד מהיר את רוב הכרמים. וכל הדברים האלה ביחד, כפי הנראה, הם עשויים להסביר את ההיעלמות של חלק מזני הגפן. כשאנחנו באים להתחיל את הפרויקט ולהתחיל לחפש את זני הגפן העתיקים, אנחנו מוצאים כמות מאוד מאוד קטנה, זה אגב ממלוק, אנחנו מוצאים כמות מאוד מאוד קטנה של גפנים שנמצאים אצל, ה... תודה, אצל האוכלוסייה הערבית. Uh, בעיקר כנבי מאכל כמובן, כי זה מה שהם יכולים. Uh, ותכף אני אפרט uh, בצורה יותר ברורה. אז באמת בעת החדשה, מתחיל עידן חדש uh, של גידול גפן, uh, הקמת uh, מקווה uh, ישראל, מושבות הברון. הברון רוטשילד מבין שמבחינתו תעשיית היין היא כפי הנראה תעשייה די בטוחה, מכיוון שעשו פה יין לפני אלפי שנים, כנראה שזה אזור שאפשר לעשות בו יין איכותי. והוא שולח את המומחים שלו, המומחים שלו בעצם אומרים, תשמע, מגיעים, מסתכלים על הכרמים שיש בארץ ישראל, אומרים לו, תראה, יש שם בליל בלתי נסבל של זנים שלא מתאימים לייצור יין, ואנחנו ממליצים לך להביא את הזנים האירופאים. והוא בעצם שולח חומר עיבוי מהודו באותה תקופה, כי באותה תקופה, סוף המאה ה-19, כפי שאמרנו, הכרמים בצרפת גם מושמדים על ידי אותה פילוקסרה, אז הם שולחים חומר עיבוי מהודו. לארץ ישראל ומקימים פה את תעשיית היין החדשה בעצם מבוססת על זנים אירופאים, על הקברני סוביניון, על המרלו, קריניאן וכדומה, זנים שאנחנו מכירים עד היום בתעשיית היין שלנו. כל אותם זנים שהיו פה ובעצם שימשו את אה, אה, הערבים, אה, לא משתמשים בהם בתעשייה המודרנית. למשל הזן דבוקי, שאנחנו נדבר עליו קצת בהמשך, אה, אה, בשנות ה-40 של המאה ה-20, 50% מהכרמים נטועים בדבוקי, אבל הם לא משתמשים בהם ליין, אלא קצת למצענבים וכולי. ובעצם כל תעשיית היין הרצינית, האיכותית, מתבססת על הזנים האירופאים. בתחילת המאה ה-20 יש לנו את נתן אל הוכברג, מורה במקווה ישראל, חוקר די רציני שכותב ספר על הגפן בארץ ישראל, שאגב נורא יפה לקרוא את הספרים של האנשים האלה, גם שלו וגם של וייץ, שכתב לפניו. איך הם מתארים את, את הגאולה של הארץ על ידי נטיית הכרמים והמעטה היפה שהכרמים גואלים בו את הארץ. אז הוא מתאר כ-30 זני גפן, שהשתמרו למעשה כזני הגפן של ארץ ישראל ומזרח, זאת אומרת ירדן, והוא מציג אותם ומתאר אותם, ואיזה מהם אפשר לעשות יין ואיזה מהם אי אפשר לעשות יין וכדומה, באמת ספר מאוד, מאוד מאוד מעניין. ואנחנו מתחילים את המחקר שלנו בלחפש את אותם זנים, ולראות איפה הם. אז באמת הנקודה הראשונה הייתה בשמורות, או נקרא לזה חלקות השימור של הקק"ל ושל נבי יער, מקומות שבהם השתמרו אותם זנים, אני תכף אפרט קצת יותר לגבי זה. ולאט לאט אנחנו מתוך אותו סקר מבינים שזה לא מספיק, מה שאנחנו מוצאים שם הם באמת ענבים שיותר מתאימים ברובם כענבי מאכל, או לצימוקים, או ליצירת דיבס, או דברים מסוג זה, אבל פחות ליין. ואנחנו מחליטים שאנחנו גם צריכים לצאת לסקר כלל ארצי, לחפש בבר, אולי ישתמרו אותם זנים מקוריים שכפי הנראה שימשו באמת ליצור יין. למה אנחנו עושים את כל זה? אז קודם כל, אנחנו באמת רוצים לאתר את זני הגפן המקומיים ששרדו בבר ובאזורים חקלאיים נטושים, לאפיין אותם גנטית ויננית, מעניין אותנו בסופו של יום. לא רק לקבוע קביעות מדעיות לגבי האוכלוסייה הגנטית של הגפן בארץ ישראל, אלא למצוא ממש את הזנים שניתן מהם לייצר ינות איכותיים בקנה מידה אה, אירופאי או, או בינלאומי אה, של היום. וזה מאוד חשוב אם אנחנו רוצים בעצם אה, להגיע לשלב האחרון שזה יצירת אתוס חזק או את סיפור היין של תעשיית היין אה, הישראלית. אתם צריכים להבין דבר חשוב. למעשה, אה, אה, יש בקבוקי יין שעולים שלושה יורו, ובקבקי יין שעולים שלוש מאות יורו. ההבדל ביניהם בדרך כלל לא בתכולת היין. זאת אומרת, יכול להיות בקבוק של שלושה יורו שהוא מאוד מאוד איכותי, ולפני שלושה ימים קיבלתי פרסום על זה שהיין שזכה ב... ביין הטוב ביותר בתחרות העיינות הבינלאומית האחרונה שהתקיימה, היה יין שמחירו על המדף שישה יורו, אוקיי? ברור שזה לא יין יקר, והוא... עקף את כולם by far. זאת אומרת, הרבה פעמים בתוך בקבוק, שעולה מעט כסף, מסתתר יין מאוד איכותי. אז למה יש את פערי המחיר? פערי המחיר הגדולים מתמצים במילה אחת, סיפור. אם יש ליקב איזשהו סיפור מאוד חזק, זה מתקשר למסורות מאוד מעניינות, יש לו מסורת של ייצור יין איכותי מאוד מאוד אה, אה, עתיק, אז הוא בעצם יוצר לעצמו איזשהו פרסטיג', איזשהו שם, וזה הופך להיות מותג. ככה זה עובד. עכשיו, תעשיית העין הישראלית היא אחת מתעשיות העין העתיקות ביותר בעולם. עם נתק של 13 מאות. והתעשייה הזאת, אם אנחנו נצליח לחבר אותה לסיפור העתיק שלה, למעשה עשינו שירות מאוד מאוד גדול, מכיוון שאז יתחילו לבוא תיירי יין, אז יתחילו בעצם להסתכל על התעשייה הזאת כמשהו מעניין ששווה לבוא ולראות אותו. והיום אנחנו מוכרים קברנס סוביניון, זה לא מעניין אף אחד, כי אפשר ללכת לבורדו ולקנות קברנס סוביניון הרבה יותר טוב. עם סיפור הרבה יותר מעניין. לכן אנחנו חייבים להביא את אותם זנים עתיקים, להתחבר לו אולי אפילו לטכנולוגיות העתיקות, וזה בעצם ייצור את סיפור היין החשוב שלנו. איך אנחנו עושים את זה? אנחנו בעצם משתמשים בש... בשלוש שיטות. אחד זה היסטוריה, אחד זה מורפולוגיה, והאחרון זה גנטיקה, ותכף אני אפרט לכם ככה בצורה פופולרית, אני לא אלאה אתכם על הגנטיקה והמורפולוגיה, אבל פה אנחנו באמת ניכנס... יותר ויותר למה שקשור למדבר. אז קודם כל, מה מצאנו באוספים? אז הנה תמונות למשל אה, מהאוספים, חלקם כבר נטועים אצלנו בחלקת שימור באריאל, חלקם צילמנו אה, באוסף בסטף, וחלקם הגיע מפה, גוש עציון, אזור שמאוד מאוד רווי בגפנים, אתם יכולים להסתכל פה פשוט מהחלונות, אתם תראו פה המון המון קרמים, אה, והזנים האלה שאתם רואים פה שולטים בנוף אה, של גוש עציון. גוש עציון זה המקום הכי רווי שאנחנו מכירים של זנים מקומיים. ובהחלט מאוד מאוד מעניין, זנים שכפי שאתם רואים, הגרגר שלהם ברובו הוא גדול מאוד, אשכולות גדולים, זה תצורת העמים שאנחנו מכנים אותה ענבי מאכל, מכיוון שבדרך כלל אדם רוצה לאכול משהו גדול, משהו בשרני שהוא לא מאוד מאוד מיצי, לא מחפשים רמות סוכר מאוד גבוהות, הקליפה צריכה להיות רכה, כי אנחנו לא אוהבים ללעוס משהו מאוד מאוד קשיח וגמיש, אלה ענבי מאכל באופן כללי. אבל מתוך הזנים האלה אנחנו מצאנו כמה שהם בהחלט זנים דו-תכליתיים, ותכף אנחנו נדבר עליהם ביותר פירוט, רוב אלה שהצגתי פה הם, הם הזנים הדו-תכליתיים, מתוך ה-30 זנים אה, שמצאנו באוספים. אבל כפי שאמרתי זה לא מספיק, אנחנו מבינים שאלו לא זני גפן אה, יין קלאסיים, ואנחנו מחליטים ללכת ל, ל לבר כשהיה לנו בראש אולי נמצא איזה שישה, שבעה זנים ככה, ויהיה לנו בינגו יפה, ונוכל להכניס מתוכם כמה לתוך התעשייה, וזה יהיה נפלא. הכמות שמצאנו הייתה הרבה הרבה יותר גדולה. פה למשל, אתם רואים איסוף שלנו בבר באזור הכינרת. תראו זה עץ שזף, וזאת הגפן. אתם רואים את הגפן מטפסת עליו? בגובה של כמעט עשרה מטר. זאת אומרת, יש בבר בארץ ישראל המון המון גפנים, והיינו פשוט צריכים ללכת ולמפות אותם. ולהוציא מהם אה, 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 זמורות, אה, לקטוף לפעמים ענבים ממש בשטח, כמו שאתם רואים פה. אה, אנחנו ככה בעונת הבציר, אפילו מרים ביליג מנהלת המו"פ, ככה כולם התגייסנו, ישי נצר, אחד מהחוקרים שלנו, לבציר ולייצר יין כדי לראות אם יש פה פוטנציאל ייצורי יין. אנחנו מוצאים ענבים שהם בהחלט קלאסיים, הרבה יותר מתאימים לייצורי יין מאשר מה שהשתמר אצל הערבים, אה, קין מאכל. אנחנו מתחילים לאסוף. את האוסף הענק הזה, הנה תראו, יש גם אפילו אוכלוסייה מאוד גדולה של גפני בר, שהם בעצם האב הקדמון, או כמו שיש את אם החיטה, אז יש את אם הגפן אל אותם גפני בר, ואנחנו אוספים אוכלוסייה עצומה של גפן בר בארץ ישראל, שזה בפני עצמו אה, סיפור אה, מעניין מאוד. וזה מפת האוסף שלנו, אני לא בטוח שעם התאורה אתם רואים את זה, אבל זה ממש מגבול הצפון ועד מדבר מצרים, כמו שאנחנו אומרים, כן? ממש הדרום, דרום, דרום הנגב. אזור הר הירים, אם אתם מכירים, אנחנו מוצאים שם גפנים שחיות בתנאי יובש קיצוניים ביותר, עם 20-30 מילימטר גשם בשנה. זאת שאלה גדולה מאוד. זה יושב על טרסות נבטיות, בתוך ערוצים שמצליחים לאגם איזושהי כמות מסוימת של מים. מישהו שתה לזה שם, המישהו הזה כבר לא נמצא שם המון המון שנים. זאת אומרת, זה אזור שטח אש. אף אחד לא גר שם, גם לא בדואים, זה מאוד רחוק מאוכלוסייה בדואית. שרדו שם גפנים, מצאנו אותם, ייחודיות גנטית, מאוד מאוד מעניין. אז אתם רואים, סך הכל מצאנו 600 גפנים בכל רחבי הארץ, מתוכם מצאנו כ-150 גנומים עצמאיים. זאת אומרת, אנחנו מדברים על 150 זנים לא מוכרים בעולם בכלל שהם ייחודיים לארץ ישראל. זו כמות פנטסטית שבכלל לא דמיינו. מתוך הזנים האלה, חלקם זני בר. ו-70 זני תרבות ייחודיים לארץ ישראל, שזה באמת כמות מאוד מאוד יפה, מתחרה בצורה יפה במדינות יין וגפן אחרות. והפריסה היא מאוד מאוד מעניינת. אחד מהדברים שגילינו, אתם רואים שבצפון יש אוכלוסייה מעורבת, הגפן בר זה פה בכוכבים הצהובים, הגפן תרבות בעיגולים האדומים, אתם רואים שאזור הצפון מכיל את גפני הבר ואת גפני התרבות אחד לצד השני, וגילינו שם באמת עושר גנטי הרבה הרבה יותר גדול. ככל שמדרימים, מתחילים להצטמצם בכמות הגנומים, ואנחנו מדברים על כל שדרת ההר המרכזי והמדבר, חמישה-שישה גנומים, זה הכל. זאת אומרת, חמישה-שישה זנים על כל שדרת ההר, וכל השאר פרוס בעצם בצפון. אז הנה דוגמה לכמה זנים שמצאנו בבר ונתנו להם את השמות שלנו. זה בעצם זנים חדשים שאנחנו מצאנו, זנים שנראים הרבה יותר כמו ענבי יין, מי שמכם מכיר, למשל בוסתן מאוד דומה לשרדונה, צפוף, גרגירים קטנים, רמת סוכר מאוד מאוד גבוהה, בהחלט זנים שמתאימים יותר ליצור יין, הזן יעל שמצאנו בחולות הדרום, עין מסלע, אם אתם מכירים באזור מבוא ביתר. זה... מצאנו את הגפנים חיות בשטח, טוב. עם, ה... עם האשכולות. לקחנו מהם איחורים, אבל הגפנים פה שאתם רואים את האשכולות האלו, זה בשטח. בר, בשטח. זה מצאנו בר בשטח, אנחנו לא... זה אנחנו קוראים ענבי תרבות שהגיעו מהבר. ענבי הבר, בר, שוב, אני מוגבל פה בזמן, אז נתתי הרצאה שלמה על זה ב... בשדה בוקר לפני כמה שבועות. <ענב> זה פליט תרבות, בדיוק. זה פליטי תרבות, זה למעשה גפנים שגודלו על ידי חקלאים ונשמטו, או שהחקלאים עצמם נשמטו, או שהגפנים התגלגלו למחוזות הבר. אנחנו יודעים את זה על בסיס צורת הפרח. בגפן תרבות, הפרח הוא דו מיני, יש בו גם זכר וגם נקבה, בגפני הבר יש גפני זכר וגפני נקבה נפרדים. שוב, אני לא אכנס לעומק של העניין, אבל בגדול אנחנו יודעים שאלה פליטות תרבות בוודאות, זאת אומרת, אלה גפנים שהשתמשו בהם פעם, והיום הערבים פשוט, הם לא עניינו אותם, וכיוון שהם לא עניינו אותם, הם נפלטו, והם פשוט ענבי יין לכל דבר ועניין, מתאימים הרבה יותר ליצור יין, ואנחנו מכניסים אותם Eh, ככה eh, היום, בימים אלו, למצב של ניקוי מווירוסים, ניקוי מפתוגנים, כדי שנוכל להכניס אותם לתוך תעשיית היין. אז הנה, עשינו ינות קצת, לא ניכנס לפרמטרים, אבל הפרמטרים האלה של רמת הסוכר, אתם רואים מעל 20 eh, אחוז סוכר, זה בהחלט מתאים לייצור יין, רמות חומצה מצוינות, ותראו, יש לנו את כל המשרה, מיין כמעט שקוף ועד יין שחור, משחור, המון המון זנים עם המון המון eh, תכונות, eh, בהחלט מאפשר לנו גם... פול גנטי מאוד מאוד טוב, אם נרצה לעשות הכלאות, אה, אם נרצה לעשות השבחה, וגם בפני עצמם יכולים להיות מאוד מאוד מעניינים. אז עכשיו אני מגיע לחלק המדברי. ולמה בעצם אנחנו, אה, יש לנו חמש דקות, נעשה את זה מהר. אנחנו רוצים לסגור את המעגל, אנחנו משתמשים באמצעים היסטוריים, מורפולוגיים וגנטיים כדי לזהות איזה מהזנים שמצאנו עכשיו, יש לנו באוסף, זנים של ענבים חיים. באמת השתמשו בהם בעבר ליצירת יין. אז הדבר הראשון שאנחנו עושים, אנחנו מחפשים רמזים היסטוריים. את זה עשיתי יחד עם uh, uh, פרופסור זוהר עמר מבר אילן. אתם יכולים לקרוא פה, אני אעשה את זה מאוד מאוד מהר. יש פה איזושהי ממרה מהגמרא ממסכת שבת לגב, שמציינת את, את המילים יין גורדלי ויין חרדלי. ויש הרבה ויכוחים בפרשנים מה זה יין גורדלי, מה זה יין חרדלי. ועמר מוצא דבר מעניין, איזושהי פרשנות של רבי מנחם דילונזאנו שגר בירושלים, והוא אומר בצורה מאוד ברור, עד היום יש בירושלים שני מיני יין, יין גנדלי וחמדני. הענבים גנדלי רכים בליסתם ואינם חלש, והחמדני קשים בליסתם ואינם חזק. והוא מזהה למעשה את הגורדלי וחרדלי עם הזנים גנדלי וחמדני. ואנחנו מוצאים באוספים המסורתיים שלנו, שני זנים שקוראים להם ג'נדלי וחמדני. והם גדלים פה, זה הענבים הלבנים המרכזיים פה בגוש עציון, עד היום הזה. וכשאנחנו לוקחים אותם ומאפיינים אותם, אנחנו רואים שזה בדיוק בדיוק כמו שתיאר מנחם דילונזנו. הג'נדלי, יש לו קליפות רכות וסוכר נמוך, היין חלש, בדיוק כמו הגנדלי שהוא מתאר, והחרדלי, נמחק לי פה, או החמדני. הוא בעצם על 23 בריקס, רמת סוכר יותר גבוה, קליפות מאוד קשות ללעיסה, וסוכר גבוה. זאת אומרת, ממש האופי כפי שתואר, וזה מסביר למה השתמשו בעיינות האלה. אז יש לנו זיהוי די טוב של שני זנים, לא נקרא לזה מדויק בוודאי, אבל די טוב, של שני זנים לבנים שעשו מהם כפי הנראה יין בתקופת בית שני, כי הממרה של רב חיסדא מתייחסת לתקופת בית שני, סוף בית שני, אה, למצב השבר המוסרי שהיה בירושלים באותה תקופה. והזן הזה חמדני, שגם נקרא מראווי, יש לו שתי שמות, זה מה שנקרא סינונים. התלהבו הסיפור שלנו מאוד ביקוורקנתי, וכבר בעוד כמה יקווים מאז, והנה מופיע היין הראשון מענבים קדומים, עם כל הסיפור, מהדורה מיוחדת, זה כבר שנה שלישית שהם מייצרים את היין הזה. והיין הזה תופס כותרות בכל העולם, כולל פריים טיים ב-CNN, בערב כריסמס ב-2016, זאת אומרת, זה תופס. כי לא בגלל שאנחנו כאלה חמודים, אלא כי הם מדמיינים שזה היין שישו שתה, mm -hmm. חד משמעית, וזה מבחינתם הסיפור המרכזי. ואתם יודעים שיש ויכוח גדול בין הפרוטסטנטים לקתולים לגבי, ה... עם, ה... עם, ה... עם היין שנותנים במיסה, הופך לאדם, או זה. מה קורה אם זה יין לבן? סיפור בפני עצמו, אבל אה, זה, זה סיפור ממש מעניין. אה, איך אנחנו... מש... אה, מסתכלים על חומר בוטני בחפירות ארכיאולוגיות, זה השלב הבא. אתם יודעים שבדרך כלל חומר בוטני, אם הוא משתמר, הוא משתמר בגלל שהייתה שריפה. השריפה בעצם שורפת את החומר האורגני, שריפה דלת חמצן, כי אם היא הייתה רבת חמצן, אנחנו מקבלים אפר. אבל אם השריפה מאיזושהי סיבה היא דלת חמצן, למשל שהמבנה קרס על עצמו, למעשה נוצר מצב של חמצן מאוד מאוד נמוך, ונוצרים פחמים. הפחמים האלה הם בדרך כלל מה שנמצא בחפירות הארכיאולוגיות, וזה לא כל כך מעניין אותנו. מכיוון שחומר שרוף, אני מדמה את זה הרבה פעמים, תחשבו על מחסן, שיש בו המון המון ארגזים עם המון המון מסמכים נורא נורא מסודרים, ואז מישהו בא וזורק פנימה מקל של דינמיט. מה שאתם מוצאים אחרי זה זה מה שקורה ל-DNA אחרי שריפה. תפזורת של חתיכות נורא קטנות, שרופות ומעוותות. נורא קשה לעבוד עם זה. אם אנחנו מצליחים למכוא, למצוא לעומת זאת ממצאים שהם לא שרופים, שהם מאוד מאוד נדירים, ואיפה מוצאים אותם? במדבר. אז אנחנו על הסוס. ותכף אני אדבר על מה אנחנו עושים פה. אז יש לנו ממצאים מכמה אתרים בספר ובמדבר. יש לנו ממצאים ארכיאולוגיים, כל, הש... כל העבודה הזאת נעשית בשיתוף פרופסור אודי וייס מאוניברסיטת בר אילן, שהוא בוטנאי ארכיאולוג. אז למשל ארכיאולוגים שחופרים במצדה, או חופרים ב... בכל מיני אתרים, מביאים או אליי, כי הם כבר יודעים שאני בעסק, או אל אודי, והוא מביא אליי את החרצנים הארכיאולוגיים. אחד מהדברים הכי מעניינים, זה שבאמת בכמה מקומות... של ספר מדבר, כמו uh, תל שילה, זו חפירה שמבצעת רעות uh, בן אריה, uh, נמצאים ממצאים שהם, נקרא לזה חצי שרופים, זאת אומרת, כפי הנראה נשרפו כימית ולא ממש על ידי שריפה, בתוך בורות שנראים ממש כמו גטות, אנחנו מוצאים את החרצנים האלה וזה הקשר מאוד מאוד טוב מבחינתנו, uh, uh, ארז בן יוסף חופר בגבעת העבדים בתמנע, קורא לי, אומר לי, תשמע, יש שם כמות אסטרונומית של חרצנים יבשים של גפן בתוך זבל גללים של חמורים. למה יש בתוך גלבים של חמורים המון המון... גפה. יפה, אז אכילו את החמורים בגפת שהיא מאוד מאוד רבת אנרגיה, ודאי שאף אחד לא חמור להאכיל את החמור שלו בענבים. אז כפי הנראה הם אכלו גפת, והסיעו את הגפת הזו מיהודה כפי הנראה, מכיוון שאין תעשיית יין בתמנע. אז אנחנו מדברים על דברים שהגיעו בוודאות מתעשיית היין, ומוצאים שם כמות אדירה של חרצנים יבשים. תכף אני אראה לכם מה עושים עם זה. גם מער, מאזור... הר הבית ונקרא לזה המתקנים שקרובים לו מהאופל, יש לנו ממצאים, הם, הם שרופים, הם לא יבשים, זאת אומרת ככל שהולכים דרומה יותר, מקבלים ממצאים יותר יבשים, ככל שהולכים לספר יותר, מקבלים ממצאים שרופים. אז הנה אה, האופל, אה, דוקטור אילת מזר חופרת באופל, ומתקשרת אליי, אומרת לי, תשמע, אני יודעת שאתה מחפש, יש לי שלושה קילוגרם של ענבים שרופים. אמרתי לה, לא יכול להיות. היא אומרת לי, כן, של... ענבים שלמים. קיצור, זה הענבים שהיא מוצאת שם, ממש סל ענבים ענק, וליד הסל הזה, או בקרבה די קרובה, יש כתובת, כפי הנראה, אחת הכתובות הכי עתיקות בעברית עתיקה, שכתוב פה יין חלק. זאת אומרת, ההקשר ליין הוא מאוד מאוד ברור. <אח> למה, למה זה ישתמר, איך זה ישתמר, לא לגמרי ברור, אבל הענבים האלה נשמרים, ואנחנו פותחים אותם, ומוצאים בתוכם חרצנים מאוד מאוד יפים ושמורים היטב. ואנחנו מתחילים לעשות ספריות גנטיות וזיהויים מורפולוגיים, תכף אני אראה לכם, חוץ מזה יש לנו המון ממצאים מאזור אשדוד, תל צפי, תמנע, קדומים יותר, לא מהבורות של ארז בן יוסף, ואנחנו מתחילים לעבוד על החומרים האלו. השיטה הראשונה שאנחנו עובדים זה בעצם לפתח שיטת זיהוי מורפולוגית, על בסיס הצורה של החרצן, אנחנו מצליחים להגיע לרמת שריקה מאוד גבוהה על ידי מצלמות לייזר תלת מימדיות בסיוע של דוקטור אבשלום קרסיק מרשות העתיקות. ובעצם מצליחים להגיע למצב שאנחנו יודעים לזהות חרצן לא ידוע עם אחד מהזנים שיש לנו באוסף. אנחנו עושים אוסף נורא גדול, ובצורה הזאת אנחנו היום, יש סטודנטית שמתחילה לקחת את הממצאים הארכיאולוגיים ולהשוות אותם אל הקטלוג הגדול שיצרנו ועם רמות הצלחה ראשוניות מאוד מאוד מעניינות. אה, טוב, אני אדלג על זה זה, זה, זה מוכיח את השיטה, אבל תאמינו לי שזה עובד. מזמננו הקצר, השיטה השנייה היא שיטה גנטית, היא הרבה יותר מורכבת. כאן אנחנו מדברים לקחת את אותן חתיכות קטנות של DNA שישתמרו בתוך החרצנים, למפות אותם, בעצם לרצף אותם על ידי מכשירים מאוד מתקדמים שיש היום, ולנסות על ידי אה, זיהוי הרצף, לזהות את הממצאים הארכיאולוגיים עם הזנים שיש לנו היום באוסף, ואנחנו מצליחים להתחיל לקבל תוצאות מאוד מעניינות אה, מהדבר הזה. למשל, מצאנו בכמה מקומות את הזן דבוקי. בהחלט כזן, אותו זן שאמרנו שהוא 50 אחוז ממה שיש בארץ ישראל במאה ה-20, אנחנו מוצאים אותו גם בתקופות מאוד מאוד עתיקות, כי נמצא אה, בתוך האוספים. אבל זה הסיפור האמיתי, הייחודיות של החומרים שמגיעים שמגיע, מאזור המדבר. שימו לב, כשאני פותח חרצן שמגיע מאזור המדבר, אני לא רק רואה חרצן נורא נורא יפה שמור, אלא בתוכו משתמרת רקמה, רקמת העובר של החרצן, אתם רואים ממש את התאים ברקמה. וכשאני מצלם את זה במיקרוסקופ אלקטרוני, אתם רואים את הגרעין, את, סליחה, את הציטופלזמה, את אותו חלק פנימי בתוך התא, אתם רואים את, את דופן התא וממש את הבלון של התא, שמור. זאת אומרת, יש לנו כאן מבנים תאיים שלמים שהשתמרו בתוך החומר הזה, וזה מקפיץ אותנו לחלום הבא, לפנטזיה שלנו, שזה בעצם להחיות צמח שלם בתרבית רקמה. כאן אתם רואים רקמה ששמנו מאחד מהחרצנים האלה. ותסתכלו כאן, אתם רואים את הפונפון הבהיר שקוף הזה? אלה תאים שמצליחים לגדול מאותה רקמה, רקמת מומייה כמעט. צריכים שאנחנו מצליחים להתחיל לקבל איזושהי החייאה של תאים. אנחנו מאוד מקווים שנצליח לעבור מהשלב הקטנטן הזה למשהו יותר גדול, להצליח לייצר ניצנים. אנחנו עובדים על זה מאוד מאוד חזק, ואם נצליח, אז יכול להיות שיהיה לנו ביד סמח מחרצן. בין שלושת אלפים מתים, מה שזה בהחלט uh, יכול להיות הישג מעניין. מתושלח נעשה מזרע שלם של, של דקל, שזה סיפור אחר לחלוטין, שאני לא מבין איך הוא השתמר שלם, זה באמת נדיר. אצלנו בדרך כלל אתם רואים בתוך החרצן שברים, uh, וזה סיפור מאוד מאוד מורכב לקבל uh, מגפן משהו uh, חי. זהו, זה הצוות שלנו. Uh, אנחנו, חיפשתי משהו שקשור למדבר, אז uh, הלכנו לחדר בריחה שנקרא ארוחות המדבר. Uh, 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 וזהו, זה, היה, זה חלק גדול מהצוות שלנו שעובד מאוד מאוד קשה, אני רק מספר הסיפורים. וזהו, ותודה לכולכם.